זאת מכירה קריאה. אז יש שמולת היום. לגלית יש יום הולדת. זה אנחנו נעשה נחלת ילדים. בוא, טוב שאתה מריץ לי יותר מהר. תחי את היד עד הסוף, תחי חזק. יפה מאוד, טובה. סיימת? יופי. אבל דרור, אתה לא עשית, החבר'ה השכנים לך, כרמל? בואי נע חמודה, אני עושה סרטון. אבא שלי עושה סרטון, הוא יעלה את זה ליוטיוב. לא, למקשמת, קרבית למקשמת. הוא יעלה את הסרטון הזה ליוטיוב. ממש סרטון. כרמל בואי לרפואה שלי. כרמל בואי. כרמל בואי. היית נשית את זה? זה תקרק, בואי לפה. בואי. כרמל בואי. תביא לך אם... אני עוזר לך. הנה אמא together, בואי, אמא, תעשי אמא הראשונה. אמא הראשונה. אמא הראשונה. אמא הראשונה. בוא תצלמי. פה. בוא תראה איזה חלב. דרור, תורך. היא לא רואה את אמא. זה יותר מעניין. לא, זוויתי משם. את אמא ראית? ירדן, תלך לי שם. ירדן, תעמדי שם ברבע. קרבי לפרה. בואי כרמל. יופי, תראה, עם אותו צבע, יש להם אותו בנדונים. נו. הקטע הוא זה. בסדר? חולבת? בואי. דרור. מה? לא רוצה? פה מתן. הנה דרור. תצלם. אני כבר סרטנתי הרבה. זה חם. איזה נעים. כן. אני עשיתי אז אני רצתי על זה.